מאי 2012. יקירתי, אני חוזר אלייך כדי לעדכן אותך בכמה דברים חדשים שקרו כאן. יש הסלמה בין האסירים להנהלת הכלא שהתחילה לפני שבוע אחרי שבחור אחד נפטר אצלנו. הבחור נפטר בגלל חוסר אחריות של הכלא וחוסר עניין של הרופאים במרפאה. בעקבות המקרה קיימנו שביתת רעב בת יומיים והרגיזה את המפקדים ואת קציני המודיעין שהתחילו לעשות חיפושים באגפים בשעות הלילה המאוחרות שנמשכו עד שעות הבוקר המוקדמות. בנוסף לזה התחילו להעניש את האסירים סתם. חלק שלחו לבידוד לשבוע שלם, לחלק מנעו ביקורי משפחות למשך חודש ולאחרים מנעו יציאה לחצר למשך חודש או חודשיים. עכשיו הכל רגוע ונראה לי שאין מה לדאוג, ואני מקווה שהשקט ימשיך אחרי הפגישה שקיימו האסירים עם נציבות השב"ס. השבוע גם הפסיקו את מבחני הבגרות והשב"ס טען שזה קרה בגלל שמצאו חפצים אסורים בכלא שקמה. האסירים שואלים שאלות ומעבירים אותה מאגף אחד לאחר. אני מקווה שהשר יפתור את הבעיה, כי חלק מההסלמה נובע מכך שלקחו את בחינות הבגרות מאיתנו, שזה חלק מזכויות האסיר. בשבוע שעבר היה עיד אל פיטר. לא הספקתי לכתוב לך עליו בגלל שהייתי עסוק. במה? אין לי מושג. רק יודע שאצלנו בכלא תמיד עסוקים ולא יודעים במה מתעסקים. יש לנו מצד אחד הרבה זמן ומצד שני אין לנו דקה פנויה שאפשר לעשות בה משהו מעניין. הייתי צריך להכין מטלה לאוניברסיטה וגם היא לקחה ממני זמן רב. ואני אכתוב לך עכשיו כמה מילים בכל זאת. חג אצל אסיר לא נראה כמו חג אמיתי. הוא נראה כמו יום רגיל, בלי שום שינויים, אבל אחרי החג התחיל בלגן והנהלת הכלא רוקנה אגף שלם והעבירה את כל מי שהיה בו לבתי כלא אחרים. חלק לרימון, חלק לקציעות. אני נשארתי במקומי, אותו כלא, אותו אגף, אותה מיטה. במקום האסירים שהעבירו, הביאו אסירים מכלא באר שבע. כולם אסירי בידוד, כמעט 50 איש, כולם שפוטים למאסר עולם, ואסור לאף אחד לדבר איתם. הם יוצאים לטיול לבד ומקבלים ביקורים לבד. זה המצב. תשמרי על עצמך. מתגעגע אליכם.